נציב יום לזכות קבוצת שערי תשובה, מטל בטרות יחד עם בעלה יזכו לבריאות גוף ונפש, תשובה שלמה, יראת שמיים אמיתית, שמחה בלב ונחת יהודית מכל יוצאי חלציה, פרנסה טובה בשפע וברבע, יזכו לבית משלהם מהרה, והילדים יגדלו להיות צדיקים ויראי שמיים, אמן ואמן. אמן. האם מכירת החמץ היא לכתחילה או בדיעבד? רבים לא סומכים על המכירה לעניין חמץ גמור, ובפרט בזמננו שאין המוכרים מוציאים את החמץ מרשותם, וגם אינם מוסרים את המפתח. המשנה ברורה בסימן תמח כותב שצריך להוציא את החמץ המכור מביתו, כי למרות שחמץ של גוי המופקד אצל ישראל ולא קיבל עליו אחריות, די לו במחיצה 10, אבל פה זה שונה, שהיה של ישראל קודם ונראה כחמץ ששייך לו יותר, וגם יש לחוש שמא יאכלנו, ולכן צריך להוציאו מרשותו. אבל אם זה סגור הרמטי ובאמת הוא מתכוון למכור, ומצידו מה הבעיה? שיבוא ייקח את הכל וייתן את הכסף. מה הבעיה? כמה יש לי? ב100 שקל פה נגיד, תביא את 100 שקל, קח את זה, מה אני צריך את החמץ? חמץ אפשר לקנות אחר כך, לא בעיה. אבל מי שחושב שזה רק ככה עושים איזה משהו כאילו הרמה, זה בעיה. וגם מי שיש לו חמץ רב שאינו יכול להוציאו מרשותו, מכל מקום עליו למכור את החדר לנוכרי או את הארון ולמסור לו את המפתח, או לכל הפחות לומר לו שבכל עת שירצה יוכל לקחת את המפתח ולהיכנס. זה אם הוא לא הפקיד את המפתח. אנחנו מפקידים את המפתחות ונותנים אותם שהגוי יכול להיכנס מתי שהוא רוצה בלי לשאול רשות. למה? אם לא יעשה ככה הוא לא נותן לו אפשרות להיכנס, אז זה נחשב הערמה. מה פירוש? אתה מוכר ולא נותן לו אפשרות להיכנס לקחת את שלו. ואת כל זה לא עבדינן בזמננו, דהיינו שמוציאים מחוץ לבית וכו', כי המכירה לא מתבצעת ישירות עם הנוכרי. פעם היו עושים את זה ישירי, כל אחד היה עושה עם גוי, אלא היום ממנים את הרב לכל ענייני המכירה, וזה אומר הנר לציון. לדעת הגאון הרב שטרנבוך, במכירת חמץ בזמננו קיימים כמה חששות נוספים. בשנים קדומות כל אחד היה מוכר את החמץ בעצמו לגוי שהיה עובד בביתו, ולא נראה כהרמה. אולם בזמננו שנוכרי בעלמא קונה חמץ בהרשאה מכל בני העיר, כשכל החמץ שווה מיליארדים, אז ההרמה מוכחת מאוד, ולכן לכתחילה נכון לבער את החמץ ולא לסמוך על המכירה. אנחנו עושים את זה עם כמות מוגבלת של מאות בודדות של אנשים, שערך החמץ יכול להיות אלפי שקלים אולי. אז ונותנים את המפתח בהכל, ועושים 5 סוגי קניינים שעל כל הצדדים והכל, ומלמדים את הגוי את ההלכות, ואומרים לו, מסבירים לו את הכל. יש סרטון איך עשינו את זה, הכי גלת שבגלת.
אבל מי שלא משאיר חמץ גמור על סמך המחירה ולא סומך על המחירה, אז הוא לא נכנס לספק דאורייתא של בל ייראה ובל יימצא. יש יראים ושלמים שלא סומכים על המחירה לא רק בחמץ גמור, אלא גם בתערובת חמץ שיש בה כזית חמץ, תערובת חמץ. זאת אומרת אין חמץ בעין שאתה רואה אותו, זה מעורב שיש שם, ויש שיעור שהוא כזית חמץ, כי בכזית מסתבכים עם דאורייתא. הנוהגים שלא לסמוך על המחירה לעניין חמץ גמור, אז כבר ראוי להם שלא ימכרו גם קמח רגיל. למה? שהוא גם ספק חמץ, וגם קל וחומר שלא ימכרו חיטים גרוסות. וזאת למה? כיוון שאת החיטים לפני התחינה שעושים קמח לא תתים את החיטים במים לפני התחינה, אז יש חשש. וחיטים גרוסות כגון בורגול שמתבשלים במים אחרי השבירה, אז גם אלה יש כאלה שלא סומכים על המחירה ולא משאים אותם בביתם. מי שלא רוצה למכור חמץ גמור, אין לו להחזירו לחנות כדי שבעל החנות ישמור לו את זה עד לאחר הפסח. אולם אם בעל החנות מוכן לקנות את החמץ בחזרה ולשלם תמורה בכסף או בזיכוי, זה יועיל. וחשוב לדעת, לפעמים עדיף למכור חמץ באופן מקובל. אם אתה כן מוכר, אז תעשה את זה כמו שמקובל, בלי עיקולה ופשורה, בלי פטנטים ורעיונות שמביאים מחומרות לידי קולות, בגלל שלא יודעים את פרטי ההלכה במסתעף ממנה. דוגמה, מעשה באחד שהכניס את החמץ לבית של השכן, שהוא נוהג למכור גם חמץ גמור. אז הוא אומר, אני את החמץ שלי שם אצלו, בלאו הכי הוא מוכר את החמץ שלו והוא משאיר חמץ גמור, אז אני שם אצלו. ואז הוא חושב שבמחירה שהוא מוכר, השכן ימכר גם החמץ שלו. אבל דעקה, לא היה בדעת השכן כלל לקנות את החמץ של המחמיר כדי למכור אותו ביחד עם החמץ שלו, וגם לא עשו שום הסכם מחירה ביניהם. והשכן חשב שהמחמיר רצה רק לאחסן את החמץ בביתו עד לאחר הפסח. התוצאה הייתה שהחמץ הזה לא נמכר בכלל, לא על ידי השכן ולא על ידי המחמיר, ונמצא שהמחמיר נכשל באכילת חמץ שעבר עליו הפסח ובאיסורים נוספים. ואפילו שייתכן שיש צדדים לכלול בדיעבד גדול את החמץ הזה במחירה של המחמיר, אבל עדיף היה למכור בעצמו באופן המקובל, בלי פטנטים וכולי. אז זאת אומרת, מי שמחמיר על עצמו תבוא עליו ברכה, לא משאיר שום דבר, מבער את הכל מהבית וכולי, והוא לא צריך מחירה בכלל. אבל כלפי בלוע בכלים, ואולי נשאר משהו באיזשהו מקום והוא לא גילה וכולי וכולי, אחרי ביטול הוא מוכר על כל צד שלא יהיה וכולי וכולי. אבל אם הוא סומך, אז צריך שיהיה ממש כמו שאנחנו עושים
בהידור של ההידור, בלי להשאיר שום ספק, עם כל הצדדים של ההלכה, על אמת. בוא תקנה, אדרבה. אנחנו מחלקים לכסף, תביא ונקנה טרי. ביעור חמץ. ביעור חמץ. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש השם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש השם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. מחר ראש חודש, רבו ישראל, מחר ברכת האילנות. יש לנו עצים, חבל על הזמן, לא עורלה, הכל בסדר, עם פריחה, משהו, שני מינים שונים, מדהים. הרי